שומעים? עולה. שמי דורון ממן ואני בונה לוחמים. מה זה אומר? אני שותף בחברה לכושר קרבי בשם אקסלנט, שמגיעים אלינו החבר'ה הבאים. טוב, דבר ראשון, יש אימון ב אז כולכם מוזמנים להגיע הספורטיבי, מוכנים? סתם, אה, באמת מה שאנחנו עושים, אנחנו בונים לוחמים ולוקחים חבר'ה צעירים שיש להם איזושהי שאיפה, חלום, רוצים להגיע ליחידה מובחרת, ואנחנו בונים אותם גם פיזית וכמובן מנטלית, בכדי שהם יוכלו להגיע לשיא לקראת המיונים לכל היחידות המובחרות. אבל לבנות אותם להיות לוחמים זה, זה הרבה מעבר לזה, כי מה שבעצם אני מקבל בתור לא רק שותף, אבל מנהל בחברה שיש לנו אלפי בוגרים ומאוד חניכים, אני מקבל פל מדי פעם מול 100 פלוס חבר'ה ולצעוק עליהם איזשהו מסר. לעמוד מול חבר'ה שהם רעבים והם צמאים איזשהו ידע ולתת להם איזשהו מסר, איזה כלי, משהו שהם יכולים לקחת איתם הביתה וכדי שיגידו וואלה אני מרגיש גם לוחם לא רק כשאני מטפס את הדיון אבל גם כשאני שוטף כלים וגם כשאני לומד לבגרויות ומה שלא יהיה ובאמת שיש לי את ההזדמנות הזאת שאני עומד מול כל החבר'ה האלה, אני, אני ממש שואל את עצמי, רגע לפני, מהו הכלי הזה, מה הדבר החיוני הזה שאני מת שהם ייקחו הלאה איתם לכל מגרש שבו הם משחקים בחיים? והכלי הזה, מבחינתי, אחרי הרבה מאוד שנים של ניסיון ודיוק, נקרא קשיחות מנטלית. קשיחות מנטלית, בעצם ההגדרה של זה, זה אומר היכולת להישאר חיובי תחת שיא הלחצים. והמילת מפתח כאן זה לא חיובי, זה שיא. כי כל אחד מאיתנו, מה שמובטח לכל אחד מאיתנו זה מצבים קשים ומאתגרים ומלחיצים ואם אין לנו את היכולת להתמודד עם אותם מצבים מלחיצים והולכים להיות רגעים מאוד מאוד מלחיצים הרבה מעבר למה שהם חושבים שהולכים להתמודד, להתמודד איתם אז אני כמחנך, אני כאיש מקצוע, אני, אני נכשל בתפקיד שלי. אז קודם כל אחבר אתכם רק לכמה דוגמאות למה זה אומר קשיחות מנטלית כמה דוגמאות, דוגמה ראשונה, מדינת ישראל אם לא שמתם לב עדיין לפי המבטא אני עליתי לארץ בגיל 17 והגעתי לארץ ב-2005-2006, ואחרי חצי שנה פתאום מלחמת לבנון, השני, לבנון השנייה, פיצוצים, אזעקות, בלאגנים, ואני אני פשוט בשוק, אני בשוק תרבותי, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, אני לא יכול להתאפס, נגמר כל הסיפור הנוראי הזה, ולא עוברים שבועיים, וכבר מריצים על זה צחוקים, ו"ארץ נהדרת", וכל הזאת, זה לא נתפס. היכולת הזאת, רגע להתנתק מהכאב ולהתחבר למשהו אחר, זה חלק מה, מהאופי הזה, יכול להיות להיות קשוח מנטלי. דוגמה שנייה זה עולם הפראלימפיאדה. מרתק, מרתק לראות איך אנשים שבעצם מגיעים למסיבות, למצבים מסוימים, שבו הם עושים דברים פלאים פשוט, זה, זה לא, לא יאומן. אבל כל זה בעצם נובע ממקום שהם מקבלים החלטה לעשות משהו. זה עניין של קבלת החלטה ולפעול. הנה, שיא הלחץ, שיא הקושי ומתפקדים. הדוגמה הובאה עליי, דמות שאני... מאז ומתמיד אני, אני מעריץ את הדבר הזה, זה פשוט מטורף, אין, אין משהו יותר קשוח מנטלית מהדבר הזה. מאז 1949, הזאב המסכן הזה, פרק אחרי פרק בא ואומר, הנה הפעם הולך לתפוס את הדבר הזה, אני אקשור את עצמי ואני רואה... כל פעם בא עם עוד יותר והתלהבות ועוד יותר רעיונות עד שהוא בא ואומר הנה אני אתפוס טוב ולא משנה מה כל פעם בא עם אותו רמת התלהבות צ'רצ'יל הגדיל הצלחה כיכולת כי לעבור מכישלון לכישלון ללא, ללא אה, אובדן התלהבות וזה בדיוק מה המשמעות של קשיחות מנטלית ולפי דעתי ככה אני רואה את זה בתור שוב פעם איש חינוך איש מקצוע בן אדם שחי את המוצר הזה אני חושב שהוא אה, כלי בסופו של דבר, קשיחות מנטלית, לא רק שהוא קשור לעולם הכושר קרבי, אבל כמובן הרבה מעבר. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מחזקים את מה שנקרא ארבעת ה-C של mental toughness. ארבע מילים שמתחילות עם העוד c שאם נחזק כל אחד מהם באופן נפרד, אנחנו בעצם נחזק את הדבר הזה. C ראשון, confidence, ביטחון. צריכים להיזכר בשלוש פעמים שבו הפתעתם את עצמכם. רגע לפני שאתם עושים משהו מלחיץ, רגע לפני שאתם עולים על במה מול 150 תותחים ותותחיות, ואז ככה אתם קצת בפאניקה, אז אני אומר לעצמי, אוקיי, דורון, בוא ניזכר רגע. אוקיי, עשית תואר, מגניב, עשית מרתון, קול, דיברת בטד, וואלה, אה, לדבר מול 150 אנשים שפיצים? יאללה, שטויות. זה ביטחון, זה לא שחצנות, זה לשים את עצמי חזרה על המגרש. שיא השני, commitment, מחויבות אני צריך אני אקח את זה לדוגמה אחרת, קחו סיר של מים ושימו אותו לאש למשך עשר שניות ואז תורידו לדקה שימו עוד פעם על האש עשר שניות ותורידו לדקה המים לעולם לא יותחו. אנחנו צריכים להיות קבועים ומחויבים ולהשאיר את הסיר הזה על האש לאורך זמן הדוגמה שעשו במחקר פסיכולוגיית ספורט, תנסו את זה אתם עכשיו, קחו את יד ימין ותצביעו למרכז הגוף כן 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 לא לא אתבייש, קדימה, קחו את יד ימין להצביע למרכז הגוף אחלה ולקחת את יד שמאל ולהרים את האגודל וכשאני אומר go, המטרה הוא לעבור מכאן לכאן כמה שיותר פעמים, go. יאללה, יאללה, קדימה, להילחם, יאללה. עכשיו, אני יודע מה שאתם חושבים עכשיו, בואנה הוא קוסם, זה, זה לא קסם, זה פשוט עניין של מחויבות. זה עניין של לעבוד וללמד את זה, זה לא איזשהו משהו שרק אנשים מסוימים מסוגלים לעשות, זה להיות מחויב ולעבוד ולפתח את הכלי הזה. שיא השלישי ואחד השיאים היותר מאתגרים מן הסתם זה צ'אלנג' זה אומר אתגר אבל לא סתם אתגר זה אומר ללמוד להתאהב באתגר לעמוד בפני האתגר ולהגיד הדבר הזה שלא רציתם לעשות שאין לכם סבלנות אליו באמת הדבר שאתם אומרים לכם בא לי לראש שלי להתפוצץ על הדבר הזה להגיד יואו חיכיתי בשביל הדבר הזה סיפור אמיתי, שלשום אשתי מתקשרת אליי, או לפני שבוע מתקשרת אליי ואומרת לי, דורון, מה אתה נשמע באנרגיות מטורפות, מה קורה? אני עושה לה, דני, אני בביטוח לאומי, את לא מבינה מה הולך פה. זה ללמד את עצמך איך להתאהב באתגר, ואתה הופך להיות בלתי ניתן לעצירה. השיא האחרון, וזה השיא הכי קשה לאנשים לקבל, באמת, זה, אני אומר את זה, וכל פעם אני מפחד קצת לפני שאני אומר את זה, כי באמת, זה, זה אם יש משהו אחר שאתם תיקחו מהשיחה הקצרה שלי, אני מאוד מאוד מקווה שזה הדבר הזה, זה קונטרול, שליטה. ואני אומר את זה שוב פעם, כמישהו ש שעובד עם הנוער ומאמין ב ב בחינוך, אבל וואלה, אנחנו שיקרנו. שיקרנו לילדים שלנו ושיקרנו לעובדים שלנו ולחברים שלנו. אין לנו שליטה בשום דבר בעולם הזה. אין לנו שליטה בשום דבר בעולם הזה. לא באיך שהשוק יגיב, ולא איך שהמוצר יצליח, ולא אם אנחנו נצליח בזוגיות, ולא אם אנחנו... אין לנו שליטה בשום דבר בעולם הזה חוץ מדבר אחד. ואם אנחנו נדע איך להקדיש את כל הכוחות ואת כל האנרגיות שלנו לדבר הזה, אנחנו בעצם משנים את כללי המשחק. והדבר הזה הוא בעצם איך שאני בוחר להתמודד עם הדברים. That's it. שום דבר אחר. כל שאר הדברים בעצם קשורים לפקטורים חיצוניים, גורמים חיצוניים, אבל איך שאני בוחר להתמודד עם הדברים, זה תלוי בי. תלוי בי ותלוי בכם. וכמו שאמרתי, המילת מפתח שנתנו פה זה C. שיא הלחצים והמקום שזה בא הכי לידי ביטוי שזה באמת פגע בי ואני הבנתי את זה, זה בספר של ויקטור פרנקל אדם מחפש משמעות שבו הוא מספר על הסיפור שלו איך בזכות השואה, בזכות השואה בן אדם גילה משמעות והוא אומר את הדבר הבא הוא אומר ניתן לקחת הכל מהאדם מלבד דבר אחד החופש שלו לבחור בקוד ההתנהגות שלו בנסיבות מסוימות או במילים אחרות הם אמרו לקחו ממני את הכל, אז הרגו לי את המשפחה ושרפו לי את הקהילה ולא השאירו לי לא רגליים, נעליים ולא תחתונים אבל איך שאני בוחר להתמודד עם זה, הם לא יכולים לקחת. וזה בן אדם שהוא קשוח מנטלי, זה בן אדם שיחזור ויעשה דברים גדולים ומשמעותיים, ויהיה לוחם על כל מגרש שבו הוא נמצא. ונאטו, בגלל שנגמר לי הזמן, ודבר אחרון שהייתי רוצה לומר לכם, אם זה, זה כל אחד מכם, יש לכם פה עכשיו את ההזדמנות לצאת מהחדר, מהאולם הזה עוד שנייה, ולבחור אחד מארבעת ה-se's את ארבעתם, אבל תבחרו אחד מהם ותגידו, וואלה, מחר אני הולך להיות עוד קצת אחוז, עוד אחוז אחד יותר מהדבר הזה בכדי שנהיה יותר חזק, יותר עמיד בפני האתגרים שאני עומד בפניהם. תודה רבה.